נתקלתי פה בהרבה מאוד אנשים עם באמת הרבה כוונות טובות ורעיונות מצוינים, אבל בואו רגע, חלק מהדברים אני רוצה טיפה לנתח לעומק, כי דיברנו פה על כמה דברים. אחד הדברים שדובר פה הרבה זה שוק התעסוקה. אני לא חושב שיש פה איזה מישהו שחלוק על זה שיש בעיות עם שוק התעסוקה של החרדים. רק כדי להבין, ב-77 היינו עם 85% תעסוקה, אחוז החרדים שעבד ב-77 היה זהה לאחוז החילוניים, זה בכלל לא היה שום הבדל. והיום פתאום אנחנו מנסים כל הזמן לפתור בעיות, ויש פה הרבה אנשים שבעולם הדימויים שלי רואים מישהו נופל ונוסעים עם האוטו, עם האמבולנס ומצילים אותו, אבל בסוף כשצריך להציל כל כך הרבה אנשים, בואו נזכר בסיפור הגשר בחלם, שהיה שם הגשר, שני עצים על הגשר נפלו, וכל פעם אנשים היו נופלים והיו מצילים אותם. והיו נופלים וכל פעם אמרו אולי נשים איזה אמבולנס מתחת לגשר כדי שנוכל להציל יותר. לא, צריך לתקן את הגשר. מה שצריך להבין הוא קודם כל, מאיפה הבעיה הזו בכלל מגיעה? איך זה מתחיל? למה בכלל צריך כל הזמן לפתור פה בעיות? והתשובה היא פשוטה. ב-1977 היה פה המפץ הגדול. בו זמנית עלו בגין, שהיה חסר לו קצת מנדטים לסגור את הקואליציה, הרב שך, לב שמחה, שמונה להיות הרב שך, כשאח שלו נפטר, והאדמו"ר מגור, שגם הוא הגיע. זאת אומרת, אנחנו מדברים על 3 שחקנים מהיציע שהגיעו בו זמנית, בבת אחת לקדמת הבמה, 2 אנשים מאוד חכמים, אני חושב שאין... והשניים האלה הגיעו לבגין ואמרו לו, תקשיב, אנחנו צריכים איזה משהו קטן, לא מבקשים פטור חס וחלילה לכל החרדים מהצבא, הרי יבקשו פטור, כולם ילכו לעבוד, 2000 שנה העם היהודי עובד, לא יושב בישיבות כל היום, ולכן בעצם הם ביקשו בסך הכל דיחוי של שנה למי שישיבו בוחר. ואז הם קיבלו דיחוי שנה, אבל הם אמרו לו כל שנה אם הוא יושב בישיבה מביא פתק, תן לו דיחוי עוד שנה. 8 שנים, בגיל 26 נשחרר אותו. במילים פשוטות, כפו על הנוער החרדי לשבת בישיבה. זהו, אין לו ברירה אחרת. כי בכלל עברנו גם בעולם המונחים, אם פעם כל גיבורי התנ"ך הם לוחמים, אם בשטייטל בפולין הגביר היה איש החשוב, אם חז"ל אמרו פעם שאתה צריך לעבוד, כאילו תשנא את הרבנות, והמונחים השתנו, מגיע פתאום מונחים חדשים ואומרים בעצם אם אתה נמצא בישיבה אתה עילוי, אתה תלמיד חכם, ואם הלכת לצבא אז אתה קנטוניסט, סוג ב', או איך אומר הרב יוסף, בטלן. עכשיו, גם אם אני בטלן, לא בא לי ללכת עם שלט ירוק מלמעלה עד למטה שאני בטלן, שאני קנטוניסט, שאני סוג ב'. ובעצם נוצר מצב שאנחנו, שימו לב, אני לא מפנה את האצבע לחרדים, לא, לא, לא. אנחנו הכרחנו אותם לא לעבוד. הכרחנו אותם לשבת 8 שנים בישיבה. אני יכול להגיד לכם שהייתי יושב ראש איזושהי ועדה של משרד הביטחון שקשורה לנכי צה"ל. הדבר הראשון שלמדתי, שמי שלא עובד 8 שנים, שם אמרו לי על 4 שנים, כנראה כבר לא יעבוד אף פעם. ובעצם אני מציע לכולנו, הדבר הראשון שצריך לעשות זה לתקן את הגשר. לפני שאתם כל רגע מצילים את מי שנופל למטה. ותיקון הגשר אומר אין דיחוי. אין. בגיל 18 אפשר להתווכח אם הוא מתגייס, לא מתגייס. מתגייס לפה, מתגייס לשם. לא יתגייס, לשחרר. לא להגיע למצב שאנחנו כופים עליו לשבת בישיבה. זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות, זה הדבר שדופק לנו את שוק התעסוקה, זה הדבר שמסכן את הריבונות היהודית במדינת ישראל. קודם כל צריך להבין שהצבא לא חסר לו חיילים, בטח לא חסר לו פקידים. לצבא חסר לוחמים. צבא המילואים, לוחמי המילואים קורס. שמעתי את הרמטכ"ל אומר לפני כמה זמן שהוא מרים 10 דגלים אדומים ושצבא המילואים קורס לתוך עצמו. אנשים אפילו לא מבינים את האירוע, רק כדי להבין אותו, אתם לא רואים אותו כי כולם מקבלים צווי 8. אבל ברגע שנסגרים הצווי 8, מישהו יש לו מושג כמה ימי מילואים על פי החוק אפשר להביא איש מילואים לתעסוקה מבצעית? כמה? 8 ימים בשנה. אתם מבינים שזה לא ריאלי. אתם מבינים שנכון להיום הרמטכ"ל בכלל לא מסוגל לבצע את המשימות שלו. הוא אפילו לא קרוב לזה. אנחנו צריכים לגייס לוחמים. עכשיו, רק כדי שתבינו, כשאני ישבתי בפורום מטכ"ל, ואורנה ברביבאי שהייתה ראש אכ"א, הסבירה איך היא הצליחה להגדיל ב3% או ב2% את הגיוס בקרב החילונים, אז הסתכלתי עליה ואמרתי, מיותר לגמרי, את מגרדת את תחתית החבית. אלה שהבאת עכשיו הם חולים מדי, מטומטמים מדי, ועבריינים מדי.
אין, נגמר, אנחנו כבר מגרדים את התחתית. המקום היחיד שיש עוד קצפת, המקום היחיד שיש באמת איכות מטורפת, מדהימה של האנשים, זה העולם החרדי. זה המקום היחיד. אלא אם כן התכוונתם להביא תאילנדים. זה נגמר, זה המקום היחיד. ופה צריך להסתכל ולראות איך פותרים את הבעיה. ובשביל לפתור את הבעיה, צריך להבין שנייה את העולם החרדי. אני מניח שחלק מבינים יותר, פחות. אגב, אני האדם היחיד על כדור הארץ שלמד בישיבה חרדית והיה חבר בפורום מטכ"ל. אין עוד אחד כזה, אז אני עומד על שתי רגליים בגלל זה. יש פה כאלה שעומדים על רגל אחת, כאלה שעומדים באוויר. צריך להבין את הדבר הבסיסי. הגביע הקדוש של הנער החרדי זה הייחוס והשידך. מי שחושב שהוא ידפוק לו את הייחוס כשהוא בא לצבא והוא ימשיך לבוא, לא הבין את האירוע. כשאתם מתכווננים ורוצים, ואני אהבתי את המילה סוכת שלום, אני רוצה שזה יקרה בשלום, באהבה, בחיבה. כדי שזה יקרה, אתה לא יכול לבוא ולהגיד לו מישהו, בוא תבוא אליי הביתה, ואיכשהו בא אתה נותן לו בומבה על הראש, ואתה רוצה שהוא יבוא עוד פעם וגם ישלח את אח שלו. זה לא יקרה. אז אם אתם מזמינים אותו ודופקים לו את הייחוס ואת השידך, אגב, גם אם הוא לא חרדי כל כך, אתם דופקים את הייחוס ואת השידך של אחותו ואח שלו, אז הוא לא יכול לבוא. הבסיס לזה שהוא יוכל לבוא זה אל תדפקו לו את הייחוס. כדי שזה יקרה צריך לעשות שני דברים בסיסיים. אגב, לא אתם. אין לי טענות לחרדים. אכ"א צריך לעשות את זה, הם לא עושים את זה. למה? לאלוהים פתרונים. למה הם לא עושים את זה? אבל בואו נבין שנייה, שני דברים. אחד, צריך להקים חטיבה חרדית אמיתית, ואני חס וחלילה לא מזלזל בחשיבותה המדהימה של חטיבת החשמונאים. היא חטיבה נהדרת, אבל היא מיועדת לרמת בית שמש א', חרדים מודרניים, אנגלוסקסים וקרובים שלהם. זה לא נועד ולא בנוי לחרדי אמיתי. כי חרדי אמיתי, בואו תבינו שנייה אחת את האמא החרדית, היא שלחה את הילד שלה לחטיבת החשמונאים, בסדר? שבאמת חטיבה מדהימה. הסגל שם הוא סגל חרד"לי מהר המור. ברוב המקרים הוא יותר מקפיד מהבן שלה, והוא גם יותר למדן מהבן שלה. אבל היא רוצה ילד חרדי. היא לא רוצה שהוא יבוא בשנה הבאה, ופתאום הוא אומר ביום העצמאות, הלל לי בברכה לפני, עם שם השם המפורש. היא לא רוצה. היא שלחה ילד חרדי, היא רוצה לקבל ילד חרדי בחזרה. ואני לא חושב שזה צריך להפתיע מישהו מאיתנו. ולכן הבסיס הוא הקמת חטיבה חרדית אמיתית. זה מאוד פשוט, מאוד קל, כתבתי על זה תוכנית כבר לפני 3 שנים, זה מאוד פשוט, כל מה שצריך זה לסגור את זה, לבנות אווירה חרדית. בש"ג יש רשימה של 10 אנשים גג שהם לא חרדים שרשאים להיכנס פנימה, זה הרמטכ"ל, אלוף הפיקוד ועוד כמה, ברור שלא אף אחד אחר. זה חטיבה שהדבר הראשון שצריך להגיע זה כמה מאות חרדים מיינסטרים שאנחנו מתחייבים להם בהתחלה רק ללמוד גמרא, שיצרו את האווירה, שתהיה אווירה של בית מדרש, בתור התחלה. אחרי זה נוכל להמשיך הלאה. כמובן שאני צריך בפנים לפחות 5 בתי מדרש. כי ברור שהחסידים, הגרר של האדמו"ר מגור, לא יכולים לשבת באותו מקום עם החסדים של הבן דוד. זה עוד רגע יהיו מכות. זה ברור שליטאי כזה... בואו, 5 בתי מדרש זה המינימום. בנינו 5 בתי מדרש, הבאנו את האנשים האחרונים, יצרנו את האווירה, בואו נעבור לשלב הבא. בשלב הבא ננסה להביא מיינסטרים, ונגיד לו, תקשיב, כמה חודשים ראשונים רק גמרא. אחרי זה, שעה ביום תלמד, תעשה שיעור נשק, ואחרי זה עוד קצת, לאט לאט. תראו, אני שומע פה המון פעמים אנשים אומרים, צריך לעשות את זה בצעדים קטנים, אני מסכים. רק חלק מהאנשים כשהם אומרים צעדים קטנים, הם מתכוונים לצאת מתל אביב בצעדים קטנים צפונה, ומספרים לי שהם יגיעו לאילת. לא! אם אתה יוצא מתל אביב צפונה, צעדים קטנים, גדולים לאילת, לא תגיע בחיים, כי אתה לא בכיוון. אז אם אתה בא ואומר לי שוב ושוב שאתה רוצה להבחין בין חרדי עילוי שיושב בישיבה לבין חרדי טמבל, כמו שהרב יצחק יוסף אומר בטלן, שאותו אתה תגייס, חבר'ה, אתה הולך צפונה, לא תגיע לאילת. זה לא יקרה. אם נעשה את זה נכון, זה יכול לקרות בטוב. כשאנשים אומרים צריך לעשות את זה בהסכמה, אני בעד. רק גם כשאתה אומר הסכמה צריך להבין עם מי צריכה להיות ההסכמה. אם אתה רוצה הסכמה עם ההנהגה החרדית, אני אגייס לכם את סינדרלה ושלגיה לפני זה. אם אתה רוצה להגיע להסכמה עם האמא והאבא החרדים והנער החרדי, זה יכול לקרות. אם החטיבה החרדית היא חטיבה אמיתית, אמיתית, שהאמא תדע, אחרי שביטלתי את הדיחוי, תזכרו, ביטלתי את הדיחוי, אז היא יודעת שיש לה 2 אפשרויות. אפשרות אחת היא שולחת את הילד שלה לחטיבה האמיתית, בסדר? היא יודעת שהיא תקבל בעוד 2 את הילד שלה, 3 שנים, חרדי לפחות כמו שהיא שלחה אותו. כי כשהוא בפונוביץ' לפעמים הוא הולך לראות כדורגל, אצלי הוא לא ילך לראות כדורגל. והיא יודעת שהיא מקבלת לפחות אותו דבר. לעומת זאת, אם הוא לא ילך לפה,
מה הוא יעשה? מה עשו היהודים 2000 שנה? כנראה שהוא ילך לעבוד, או חלק מהם ילכו לעבוד. ואם הוא ילך לעבוד, עד השידך היא כבר לא בטוחה אם הוא יהיה חרדי אותו דבר. אני אומר, אפשר לבנות את זה בצורה טובה. עוד משפט אחד, אני אומר, יש פה הרבה תוכניות אחרות שנעשות לחרדים יותר מבוגרים וכאלה. יש פה בעיה למדוד את התוכניות האלה, כי חלק מהתוכניות הן תוכניות מדהימות. מדהימות אני מתכוון להגיד, הן מכשירות את האנשים, הן עושות עבודה טובה. רק יש לי איזושהי בעיה קטנה שצריך לראות איך פותרים אותה. אכ"א, כשאנחנו מגייסים כל מיני חרדים מבוגרים לכל מיני תוכניות מדהימות, הוא לוקח את הנתונים, עושה צ'ונט, ולכן נדמה שגייסו חרדים. אבל לא גייסו חרדים, כי הוא בלבל את הנתונים האלה, עם הנתונים האלה, לפעמים יכול לשבת מישהו בבני ברק על אזרחי, והוא יגיד לכם שהוא תומך לחימה. למה? כי ככה הוא הגדיר את זה בניירות בשביל לעבוד עליכם. אז אני אומר, זה הבעיה היחידה שיש לי עם האירוע הזה. התוכניות הן מצוינות, אבל אני אומר עוד פעם, צריך לראות שבסוף מגייסים את החרדים. אגב, למי שקצת קשה לו להאמין שלובשי מדים באכ"א מרמים, משקרים, אז בואו נזכור, היה רמטכ"ל, קראו לו אביב כוכבי, אז אני מדבר לפני יוני 24, כן? זאת אומרת, עוד הוא לא היה צריך לגייס בכלל אף אחד, זה לפני הבג"ץ. אבל הוא דיווח על כמויות של חרדים, האכ"א דיווחו על כמויות של חרדים שמתגייסים, ואני ועוד אחרים פנינו לרמטכ"ל ואמרנו לו, תקשיב, הנתונים לא משהו. אז הוא ניסה לבדוק בעצמו, טיק טק הוא הבין שבקושי הוא מסוגל להגדיר חרדי, תמיד להגיד, אתה יודע, כאילו אני מביא לך את צבי סוכות עם הפאות ועוד שני חרדים כולם בפיג'מות שלא תבדיל לפי הבגדים, לך תגיד לי בכלל מי חרדי, מה אתה צריך לשאול אותו, הוא בכלל לא יודע הלל ביום העצמאות, לא רלוונטי. אז הוא מינה את האלוף רוני נומה ואמר לו בוא תבדוק לי. חזר רוני נומה אחרי כמה חודשים ואמר לו 3 מסקנות עיקריות. 1, אכ"א מרמה את המטכ"ל. מדהים. 2, באכ"א יודעים שהם מרמים את המטכ"ל. 3, היה חרדי אמיתי אחד בתוך הוועדה שמבין באמת מה זה חרדים, אז הוא כתב בכל השנים שבדקנו לא מצאתי חרדי אחד אמיתי שהתגייס. בואו תבינו את התהליכים, התהליכים האלה הם מאוד מסובכים, הם מאוד מורכבים, ואנחנו לפעמים מאמינים לדברים שהם לא מדויקים. אני רוצה להגיד גם משפט על מה שדיברה פה, נתנו דוגמה על מישהי בשם שירה, אז רק אני רוצה רגע להגיד משהו מעולם קצת אחר. אז קודם כל הרעיון הוא מצוין והגיוס הוא נהדר, רק בואו נזכור רגע לעצמנו שהשירה הזאת, או לא משנה האחרות, בעצם הצהירו כמו בנות אחרות, לא שרתו כחובה, ובעצם עושות כאזרח עובד צה"ל בתשלום את מה שהם היו אמורות לעשות כחייל בחובה. למה אמרתי את זה? לא חס וחלילה להפחית משום דבר שנעשה, אלא בשביל להגיד משהו אחר. בעיניי צריך לעשות שירות אזרחי, שהוא לא תרמית. היום שירות אזרחי, לא יודע מי שמכיר מה זה שירות אזרחי, זה או שאתה נרשם לאיזו עמותה פיקטיבית ומתחלק בכסף עם בעל העמותה, או שאתה עושה איזה תפקיד מומצא. שירות אזרחי זה אומר ככה, מבחינתי, חרדי, חרדית, יהודי, חילוני, לא משנה, כל מי שלא היה בצבא, ערבי, לא מעניין אותי מי, כל מי שלא היה בצבא, החליט יום אחד לעבוד במדינה, יום אחד, לא משנה. באותו יום שהוא החליט לעבוד במדינה, 3 שנים ראשונות, זה יהיה השירות הלאומי שלו. יקבל 1,300 שקל, כמו חייל רווק בחובה. ביום שהוא יחליט, וזה לא משנה, אני אומר עוד פעם, למה הוא לא משרת? לא מעניין אותי, זה לא חשוב לי. בסוף זה יהיה השירות האזרחי שלו, ואז אתם תראו הרבה מאוד אנשים מגיעים. ואני עוד פעם חושב, בטוב, בנעימות, אם היינו שולחים את כל הצווים לכולם, אם היינו מקימים את החטיבה החרדית, לאט לאט, בצעדים קטנים, זה היה מצליח. תודה.